נו, איך היה אודישן? בעיקרון לא עברתי. בסדר. לא באמת, לא עברתי, הייתי גרוע. את עצמי לא הייתי מעביר עם אודישן כזה. היי. נעים מאוד, תומה לוי ואור בורשטיין, אני קימי מגזין קרצייה. כן, אנחנו קצת באמצע פה. סליחה שאני מפריעה, אבל אני בונה כתבה פלוס שער ללהקה שלכם, לגיליון הבא שלנו, וכמובן מי שצריך לככב על השער זה רקדן עם סטאר קוולטי, כמוך, תומה לוי. תודה, אבל אני לא מעוניין. אבל זה... אני לגמרי לא מעוניין. תחשוב על זה. ותתקשר אליי אחרי שתחשוב על זה. המקשה, רק דני. כתבה פלוס שער, מה יש לך? תגידי, את רצינית? לא קיבלו אותי ללהקה של עצמי, את זה את רוצה שתהיה הכתבה? אז באמת עדיף שתמשיך עם הדאון ותתחבא כמו שבלו. תגידי, מה את רוצה? שתתנהג כמו תום שאני מכירה, תום שכלום לא עוצר אותו. לך תתראיין, שחק אותה מלך. מנהיג הלהקה, כמו שאתה באמת. אודישן שמודישן, למי אכפת בכלל? אתה ווינר, לא? בסדר, נתקשר אליה, אוקיי? טוב. אני הולך להתאמן ואז אני רצה למתנס. טן סטורי, העונה החדשה. עכשיו בספרי הדיסני ב-YES VOD Kids.